すごいけど、まあ無反、וכי כל הממלכה תהיה של כהנים? כולם יהיו כהנים? ודאי לא. כבר הוסבר. וקורח ועדתו שלו. ומה זה ממלכה של כהנים? וכי כהנים מולכים? על מה הם ימלכו? תשובה, בהמשך, גוי קדוש. גוי שהוא קדוש, אם כן ממלכת כהנים הכוונה, ממלכה כהנת. ממלכה שהיא כהנת. זה הסוד של עם ישראל בעולם, שקשור לסוד כל העולם וכל העולמים. ריבונו של עולם ברא את העולם הבא והזה, את הנשמה ואת הגוף, את המלאכים ואת הבהמות. והוא החליט לברוא יצור מורכב מנשמה וגוף. כמו שכתוב בספר התניא, נפש אלוקית, נפש בהמית. חומרי, כמו דומם, צומח, חי, ורוחני, כמו מלאך. ככה הוא החליט. הוא החליט שהוא רוצה קידוש השם בזה. קידוש השם במלאכים יש לו הרבה. כולם קודשים, כולם תוארים, כולם פותחים את פיהם, קדושה ותורה ושלום הדבר. אבל הוא רצה קידוש השם כזה. למה? מה חסר לו? מה זה מוסיף? רמח"ל, דעת תבונות, הנהגת הייחוד, השם אחד. כשהשם אחד, כשיש מלאכים, זה לא קשה להבין. אבל השם אחד, ביצור האנושי קרוץ חומר, וגם שם השם אחד, או... זה מראה אמונת הייחוד. רק קדוש ברוך הוא רצה קידוש השם ותחתיות הארץ. קדוש ברוך הוא רצה ועיר הארץ מכבודו. רצה ורוצה. בשביל זה נברא האדם כזה מורכב. ומתוך כך גם נפילות, ומשברים, וקשיים, ודור המבול, ודור הפלגה, וחטא קין, וחטא האדם הראשון, ו... זה לא נגמר. גם היום. מלחמות, צרות וכו'. אבל זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. שיהיה אדם כזה. יתר על כן. כלומר, כשאדם יהיה אדם, וגם קדוש. אנשי קודש תהיו לי, רבי מנחם מקוצק, קדושים אנושיים, כי קדושים מלאכיים יש הרבה. מה שכחתי לומר, שבוע הבא אין שיעור, נשחק לבר מצווה, השיעור יהיה בצהריים. בערב, תארגנו לכם עצמכם משהו. אולי הרב אריה אוריאל. הקדוש ברוך הוא רוצה עם
קדוש. עם כהן. אומנם בעם ישראל וכל אדם לא יכול להיות כהן, אבל זה לא מדויק. אם הרב דומה למלך השם צבאות, ילמדו תורה מפיו, אם לא לומד למלך השם צבאות, לא לומדו תורה מפיו, שנאמר, כי ספרי כהן ישמרו דעת, כי מלך השם צבאות הוא. הכהן הוא מלך השם צבאות, בתור גוף. כהן. גם ילמדו תורה מפיו. ומי שמלמד תורה, צריך להיות כהן. אבל עוד נחזור על זה. זאת אומרת, הוא כהן מבחינה מסוימת. יירא היעירי, כהן לדוד. מה זה כהן לדוד? במיוחד שלפני כן, כתוב מי כהנים גדולים, אביתר וכולו. פירוש, הוא כהן לדוד. מדריך לדוד, רב של דוד, יועץ לדוד. רואים? מובן של כהן, מדריך ומכוון. הקדוש ברוך הוא, אם כן, כל מה שהוא רוצה, אדם שהוא קרוץ חומר, אבל קדוש, קדוש מסביר המהר"ל, נבדל. זה תרגום של המילה היוונית, מטאפיזי, פיזי גופני, מטאפיזי מעל הגופני. מה פירוש שאדם נבדל מהגוף? אבל יש לו גוף, ודאי יש לו גוף. אבל הוא לא משועבד לגוף, הוא לא עבד של הגוף, להפך. הגוף הוא משרת של הנשמה. כמו שאומרים באדון עולם, ועם רוחי, עם גבייתי, יש לי גם גבייה, גוף, עם רוחי, עם נשמתי. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שזה לא רק יצא לפרט, אלא גם יצא לכלל. עם קדוש, עם נבדל, עם שהוא עם, אבל הוא לא קבור. בכלכלה וביטחון וכל מיני, וזה עסקנות פוליטית. עם כהן. עם שדומה למלאך השם זאת. זה הרבה יותר קשה. פוליטיקה זה מסובך. פוליטיקה. כפי שאנחנו רואים. היום בארץ. וזה גרושים, מה שקורה פה, לעומת מה שקרה בבית ראשון, בבית שני. אי אפשר לתאר מה היה שם, איום ונורא. תקראו, ספר שמואל, ספר יהושע, ספר שמואל, ספר מלכים. תתעלפו, מה קרה פה? זה יותר מסובך. אדם בודד, בבקתה. בחור טוב. עם אשתו מתחיל להסתבך. עם ילדים עוד יותר מסתבך. עם השכנים יותר מסתבך. עם השבט עוד יותר טוב, עם המדינה, עם העולם. הולך ומסתבך. אבל הקדוש ברוך הוא לא מוותר. הוא רוצה שכל העולם יהיה כהן וקדוש. אבל, עד רגע. כמו לגבי אדם, הדרגה. אדם הראשון, זה בן אדם. זה האדם הראשון. היוצורים, ההומונידים, המוזרים לפני האדם הראשון, הם לא בני אדם. הם לא בני אדם. כמו שאומרת, מדוברת, הוא לא בן אדם. אבל מצאנו ציורים במערות בצרפת מלפני 30,000 שנה. הוא מצייר, לא זוכר מה, אנטילופה, לא אנטילופה, משהו כזה. צבי, לא יודע. אז מה?
يجعلش يودا يتسير وبين ادم هو مخشى אבל מצאו לפני, אני לא יודע, 800,000 שנה יד על הדיקש. אז בגלל שהוא יודע על הדיקש, הוא בן אדם. בן אדם. זה צלם אלוקים, בן אדם. הראשון שהוא בן אדם, אדם הראשון. וחווה אימנו. לפני זה, זה לא בני אדם. זה מעליב. שאתה בא מפרא אדם. לא, אדרבה, הנה, אנחנו בני אדם. אבל אומר הרב קוק, מה שאדם בא מן הבהמה, או מאדם בהמה, או פרא אדם, מה שאתה רוצה, האדם הבהמי, חיית האדם, יכול להתפרש לטוב, יכול להתפרש לרע. כמו כל דבר. כל מקום שכפרו בו המינים, מה זה לרע? אדם בא מן החיה, מותר לו להיות חיה. למה לא להיות חיה? מה אתה מפריע לי להיות חיה? אל תפריע לי להרוג, אל תפריע לי לגנוב, אל תפריע לי לאנוס. תן לבן אדם לחיות. תן לבן אדם שהם חיות, תן לחיות לחיות. מה זה צריך להיות פה? לא נתאים לבן אדם. ומטיפים לנו מוסר מהבוקר עד הערב, זה אסור, זה אסור, זה אסור, הופכים עלינו לסמרטוטים. הכל אסור. אסור לגנוב, אסור זה, אסור זה, אסור זה. מה זה פה? לא, חיית האדם. אני רוצה להיות עובדי עבודה זרה. עבדו חיות. מה פירוש עבדו חיות? באמת הם חושבים שהפרה... הפרה, השור, הפרה, זה אל, השור שעושה, לא, הם עובדים השוריות. אני רוצה להיות שור. כמו בקרב שברים, שיש עדיין בכמה מדינות בעולם. שור זה חיה. נוגח, משהו. שוקל טונו, ומולו טוריאדור, ומתדור, ופיקדור. טוריאדור. זה, הוא בעצמו שור, רב תבוא, קרני ראם קרניו, בהם עמים ינגח, בחור שורו הדר לו. שור. אפשר גם להיות נשר. וואו, נשר. סמל גרמניה נאצית. סמל אמריקה. נשר. אפשר גם להיות נחש. נחש. פרו, יש לו כזה כובע, ובתור תפילין, נחש. מתאים לו, לפרעה. וכן הלאה. עובדים לא את הנחש, את הנחשיות, את השוריות, את הנשריות, וכן הלאה. ולכן, מה שאדם בא מן הבהמה, זה יכול לשאוף, נהיה חיות. חיות מודרניות, חיות עם משקפיים. אבל מה לא להיות חיה? מתי הזכרנו? לפני שבוע, לא יודע מתי. אולי השבוע. הציוויליזציה הטכנו-ברברית. ברברי, חיה, אבל עם טכנולוגיה, עוד יותר מסוכן. או אפשר לומר אחרת, שאדם בא מן החיה. אתה בא מן החיה, היזהר, זה לא בלתי הפיך. אתה עלול לחזור להיות חיה. עמוד על המשמר. נמשל כבהמות נדמו. אתה יכול להפוך חזרה לחיה. אל תירדם בשמירה. זה מסוכן.
יודעים מה זה חיות. נאצים זה חיות. חיות מודרניות, חיות. אם כן, עם זה עוד יותר קשה, עוד יותר מסובך מאדם פרטי. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה עם קדוש, פוליטיקה קדושה, כלכלה קדושה, צבא קדוש, הכל הוא רוצה שיהיה קדוש. וכהן, שאחרתי לומר. אם כן, ריבונו של עולם בחר אדם אחד, אדם הראשון, ויפח בפיו נשמת חיים, גם חווה עמנו, טוב, עצם עצמאי, בשר מבשרי, כידוע אדם הראשון היה דו פרצופים, היה איש ואישה יחד, דבוקים, גב אל גב. הקדוש ברוך הוא ניסר, שניים. אומנם יש בזה חיסרון, שלא דבוקים טבעי, ויש לזה יתרון, שלא דבוקים טבעי, אלא זה רצוני שכלי. מה שנקרא פנים בפנים. טבעי כפוי, זה נקרא אחור באחור. אבל, גם אחר כך זה מסתבר. קין והבל, קין. הוא לא. הבל כן. הרג את הבל. שט. ויולד את שט, כצלמו כדמותו. רגע. ודאי כצלמו כדמותו. לא ודאי. כי במשך 130 שנה, אומרים חז"ל, הוא הוליד שדים. סוף סוף שט. שט לי במקום הבל. הוא לא שד. מה זה שד? מורה נבוכים. חלק ב', בהתחלה. שד זה אדם מבחוץ חיה מבפנים. הם לא שווים. סוף סוף שט. וככה זה ממשיך. ונוח, מבול, נוח אחד. לא רפל אגב, וזה. ספר הכוזרי. אחד. לפעמים בדילוגים. תרח. מדולג, אברהם אבינו, אדם אחד, בכל המין האנושי, מיון שאי אפשר לתאר, כמו אדם שיש לו הבעלה אחר הזהב, נהר מלא זהב, מסנן, טונות של מים, מה זה? קצת, או טונות של אדמה, זה משל של רש"י, בסוף פרשת בראשית. אותו דבר לגבי עם. עם עוד יותר מסובך. זה התיאוריה של הפילוסוף רוסו. אדם הטבעי ביער הוא כל כך חמוד. החברה מקלקלת אותו. זה לא נכון. הוא לא חמוד. החברה גם מקלקלת, גם לא מקלקלת. אבל אנחנו מודים. חברה, עם, פוליטיקה, זה מסובך. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה עם קדוש. עם ישראל. ממלכת כהנים וגוי קדוש. עם ישראל הוא הכהן של המין האנושי. הוא תלמיד החכם של המין האנושי. מהר"ל, מה זה תלמיד חכם? השכל של החברה. הגדרה עמוקה. ומה זה שכל? שכל זה התלמיד חכם שבאדם. יש בך תלמיד חכם, זה השכל. רגע, אתה אומר ששכל זה התלמיד חכם שבאדם, ותלמיד חכם זה השכל של החברה. אז זה סיבוב, לא מוצא חן בעיניך סיבובים, אל תלמד מהר"ל. על ידי שאתה מסביר לי מה זה שכל, אני מבין, תלמיד חכם. תלמיד חכם, שכל. מה יש?
השם שאל את אברהם אבינו, היה שרה אשתך? ושאל את שרה, היה אברהם. מתעניין אצל אברהם, מי זו שרה? תעניין את שרה, מי זה אברהם? מה יש? אז יש, ועם ישראל הוא התלמיד חכם שבעולם, שבחברה האנושית. כתוב בכמה ספרים, גם הרב קוק. כשהפוליטי, תכף לתלמיד חכם ברכה. יש תלמיד חכם, יש תלמידי חכמים בחברה, זה מביא ברכה. ברור. יש עם ישראל בעולם, מכבדים אותו, מביא ברכה לעולם. דוחים אותו, מבזים אותו, מביא חורבן. הצהרת בלפור, שקויח לבריטים, תודה רבה. בגדו בהצהרת בלפור, כותב הרב ציודה. עכשיו, אתם תפסידו. אתם תפסידו. כי דחיתם את התלמיד החכם הזה. קודם הייתם דבקים, אתם תפסידו. וכן היה. בריטניה, אימפריה עולמית. איך אמרו? שהשמש לא שוקעת. על ה-commonwealth, זה הבריטי. והתחילו להפסיד את הכל. הפסידו הודו, הפסידו פה, הפסידו שני ראויים. עכשיו זה סרדין אחד קטן. זה מאז שבגדו בצהרת בלפור. ככה ניבא. הרב ציודה. זה כתוב בספר נתיבות ישראל. אז עם ישראל הוא תלמיד החכם של המין האנושי. כהן וקדוש. הוא כהן. כהן. הכהן בעם ישראל. הוא מלמד, הוא מחנך. הוא מחנך נייד, מסתובב כל מקום. נותנים לו כמה פירות ירקות שיהיה מה לאכול. כהן. כי שפתי כהן ישבור דעת ותורה יבקשו מפיו. כהן. עם ישראל הוא עם הכהן של המין האנושי. כמובן אפשר להרוג את הכהנים, אפשר לעשה. בבית המקדש, הרגו כהן ונביא. והוא עם קדוש, נבדל, נבדל מן החומר, עוסק בחומר, עוסק טוב בחומר, אבל לא משועבד לחומר. קדוש לעולם קיים, סנהדרין, צדי, משהו. סגים. הקדוש זה קיימות. הקדוש נותן קיימות למציאות. יקר אותו עיקרון. איזה הפרט? נשמה בגוף, איזה לכלל? עם במדינה. יום אחד פגשתי יהודי שהלך לחפש את האמת בהודו. 10 שנים היה בהודו, נשבר לו, חזר לארץ, הלך ללמוד מכון מאיר, ואמר לי, כל מה שלמדתי בהודו, יש פה. לא, לא. כל מה שאני לומד פה, למדתי בהודו. אז מה הרווח? אמרתי, אצל מי למדת בהודו? רבין דרנת טאגור, יודע מי זה, הודי, שמתרגם את ההודיות לסגנון אירופאי מערבי, כדי שאדם כמו יבוא. הכל, הכל. וזה גם, וזה גם, וזה גם. עשיתי כל מה שמורה שלא יודע מה לענות לשאלה עושה, מחזיר את השאלה, ומה אתה אומר? מה יש פה ואין בהודו? פה? קדושת הכלל. בהודו מדברים על קדושת הפרט.
pour que tout ça t'acclale. Qu'est-ce que vous faites d'avoir tout le... Et c'est Nessar Israël, Père Kiouda, tout ça t'acclale. Père Kmerkazi, Nessar Israël. Tout ça t'acclale. Koï Kadosh, Mamlechet Kohanim. הבנו. מסילת ישרים. האדם נברא בשביל עולם הזה או בשביל עולם הבא? ודאי לא בשביל עולם הזה. אם הוא נברא בשביל עולם הזה, אז זה באמת כישלון מוחץ. נראה איך נראה עולם הזה. רעידות אדמה ומחלות וזה. אז הוא נברא לא בשביל עולם הזה, אלא בשביל עולם הבא. אז אם הוא נברא בשביל עולם הבא, אז למה הוא שם אותו בעולם הזה? לא. עולם הזה, שהוא כלי של נשמתו עולם הבא. עולם הבא, שזורח בעולם הזה. ישיבת כרם ביבנה, תלמיד גמר ללמוד, ילכו אותו, תראה עולמך בחייך. תפגוש את העולם הבא בעולם הזה. והתהלכתי בתוככם, ספר הכוזרי. הנוצרים אומרים, מת, עולם הבא. לא, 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 אנחנו אומרים, חיים, עולם הבא, פה. והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוקים. אטייל עמכם בגן עדן. פה, גן עדן הרוחני. העיקר זה הנשמה, אבל נשמה בגוף. והנשמה לא נעים שירדה לגוף. אולי כן, אולי לא, מחלוקת. טוב לא לאדם שנברא, טוב לא שלא נברא. אבל עכשיו שנברא, יפשפש במעשיו וימשמש במעשיו. יתקן. אם כן, אותו דבר של היחיד, ויש גם אצל הגויים, חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם, אפילו יכול להיות רוח הקודש לגוי, אבל זה יחידים, אבל עמים מושחתים. אבל אנחנו ממלכת כהנים, גוי קדוש. קדושת הזמן, שבת. קדושת המקום, ארץ ישראל. קדושת העם. קודש וחול. הרב קוק ביפו. עבד הכללי, עבד הדתי. אמר עבד הכללי לרב קוק, עבד הדתי שלך, הוא מפריע לנו בזה, דבר עם עבד הדתי שלך. הוא אמר, אני לא שייך לעבד הדתי. עבד הדתי שייך לי, וגם אתם שייכים לי. גם אתם. גם הקודש, גם החול. אני אחראי. איך קוראים למי שאחראי על הקודש והחול? קודש קודשים. הקודש הקודשים מקרין על הקודש ועל החול. ספר אורות הקודש. ספר אורות, הקדמה, מילה ראשונה, קודש קודשים. כי ספר אורות מלמד איך לעשות אומה קדושה. אורות הקודש, איך לעשות אדם קדוש. זה קדוש, זה קודש קודשים. אבל כתוב ממלכת קודשים, ממלכת כהנים וגוי קדוש, ולא כתוב גוי קודש קודשים. בסדר, בסדר. מדרגות בקדושה. אורות הקודש ג' ק"פ. לא להפקיר את העולם הזה, לא להפקיר את העולם הבא. לא להפקיר את הרוח, לא להפקיר את החומר. יש שמפקירים את החומר. החומר אבוד.
העולם הזה אבוד, המון הזה רקוב, אומרת הנצרות, נטייל במציאות העליונה. מלכות האל היא לא בזה העולם. האל לא ימלוך פה. לא בזה העולם. מלכות האל. תנו לשמיים מה ששייך לשמיים, ותנו לארץ מה שייך לארץ. פה, שליטים, וזה פח אשפה גדול. לשמיים. לא נכון. הכל שייך לריבונו של עולם. יש גם הפוך. החומר נסדר יפה, יפה, יפה. הרוח, הקדושה, האל, לא מעניין אותנו. מה זה? תנועות חברתיות. מתקנות, סוציאליזם, סוציאליזם, צדק פה, יושר פה, שוויון פה, גן עדן פה, גן עדן, עלי אדמות. קומוניזם, גן עדן עלי אדמות. רק חסר אלוקים. אז מה קרה? רואים מה שקרה. חורבן. גם הנצרות. וחסרה הארץ, הארץ עבודה, הארץ שבורה, הארץ סמרטוט, הארץ פח אשפה, מזבלה עירונית, מזבלה עולמית. די, די. לא, לא מעניין אותנו. מפקירים את העולם הזה. הרב צודה נשלח על ידי מרן הרב הרבה הרבה פעמים שליחויות לחוץ לארץ כדי להיפגש עם רבנים. ולהסביר להם, פנים בפנים, מה הרב קוק אומר. אחרי שהם שהיו שומעים אותו, הם אומרים, לא שהוא שכנע אותו, הרבנים לא משכנעים, יש להם עולם משלהם. הם אמרו, גם אנחנו חשבנו ככה, זה מגלה מה שחשבנו. נסע באונייה איטלקית, במחלקה האחרונה, שישנים על הסיפון. זה הכי זול. אבל, תמורת כמה גרושים למלאכים, הם היו בתור במשמרות, אפשר לישון במיטה שלהם. טוב. יום אחד ראו אותו המלאכים, איטלקים, צעירים, רבולוציונרים, קומוניסטים, עם טלית ותפילין, אמרו, מה? אדם משכיל כמוך? עסוק בשטויות כאלה? כמובן, לא ענה בתפילה. אחרי התפילה אמר, אתם רוצים לדבר על זה? כן, נשאר. לכן אתם שונאים את הדת, שנאת מוות. לכן, לא למדתם באוניברסיטה חקר השוואתי של הדתות. נכון. אז למה אתם שונאים את הדת? כי הדת עושה יד אחת עם העשירים לדכא את ההמון. נכון, נכון. הדת נותנת לגיטימציה למלך ולקפיטליזם ולאצולה ומשאירה את האדם בעוניו. נכון, נכון. לכם אתם שונאים אותה. נכון, את הדת. אבל התורה זה לא ככה. התורה לא עושה יד אחת עם העשירים לדכא עניים, היא לוחמת בעד עניים, עוזרת לעניים, מגנה על עניים. הנה הלכה זו וזו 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 וזו. אמרו, אתה צודק. באמת שמנו לב. הרבנים הם לא שמנים כמו הכמרים. אמר, אז אני יכול להניח תפילין? זה בסדר. הפקירו את העולם. לכן הסוציאליסטים שנו את הנצרות. מפקיר. אתה עני. העניים בעולם הזה יהיו עשירים בעולם הבא. אתה יודע מה, אדוני הכהן? אין בעיה. תהיה אתה עני בעולם הזה, תהיה עשיר שם. כנסייה. כסף וזהב על כל הקירות. הכומר יש לו איפוד,
خشن، خشن زهب، يسو خشن زهب هو، أنا ما لأخول، ما زه؟ שיר כזה, כדי לשיר, ונקרא תור, תפילה נוצרית, צריך אפוד של זהב, ואנחנו, טובי המשי, אין לנו חולצה. כדי לשיר, ונקרא תור, צריך זהב, ני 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 חוסך לכם את המילים. זה לא שיר בעברית כמובן. לא. לא להכיר את זה ולא להכיר את זה. שניהם. ממלכת כהנים וגוי קדוש. כן? הרב הראשי? על הרב הראשי יש בגדים מאוד מכובדים. כמה מכובדים. שום דבר. זה מדהים. מצור מדהים. כשהייתי בקיבוץ, ביקר הרב הראשי, הרב עובדיה יוסף. ו... אנשים זה הפריע להם. כי בקיבוץ לבשו בגדים פשוטים, חולצה מכנסי חקי בשבת. היה חקי נוטה לבז', חקי נוטה לכחול בהיר. חקי, חולצה, והוא לבוש מפואר, יקמו את האף. נו, ראיתי שאני אדבר על זה באיזה שיעור, אמרתי, תראו. חסידי, שכחתי איזה, אולי צאנז, אמרו שהאדמו"ר צריך לנהוג במלכות. זה צאנז או אחרים? הגיע האדמו"ר אצל רבי מנחם מקוצק, שהיה תקיף מאוד לחיות בפשטות, בא עם עגלה מפוארת. וסוסים, ולבוש בגדי זהב. חשבו שהרבי מקוצק יטרוף אותו. לא, קיבל אותו בכבוד רב. לא הבינו. שאלו את הרבי מקוצק. הוא ענב. הוא מסתיר את הענבה שלו. משל למה הדבר דומה? אדם אומר לשני, תשמור לי זהב. אם הוא לא שומר טוב, הוא צריך לשלם. איפה הוא יכול לשמור? הגנבים יודעים. אין לו שמירה אלא באשפה. שם הוא לא יחפש. ולכן, אמר רבי מקוצק, האדמו"ר הזה, הוא מסתיר את הענווה שלו בפאר חיצוני. אותו דבר. אתם חושבים שרבי יוסף, הוא לא ענב, הוא ענב שבא ענבים, מיץ ענבים לגמרי. אלא הוא מסתיר את זה בבגדים האלה. נו, מה, נו, חייבים. לא יודע אם זה עולה יותר ממכנסי ג'ינס קרועים באופנתיים, שעולים כמה 600 שקל. זה בסדר. נחזור לעניינים. אם כן, ממלכת כהנים וגוי קדוש. מאמרי הראייה 174. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. עבודה קשה היא בייחוד שמירת התורה הכללית
הממלכתית. עבודה הרבה יותר קשה מהשמירה של התורה היחידית, כי התורה ומצוותיה באו לצרף את הבריות, ומלאכת הצירוף של הכלל כולו בתור חברה זקוקה לעניינים מדיניים, הוא הרבה יותר מסובך בדרך עבודתו ממלאכת הצירוף של כל יחיד כשהוא לעצמו בתור איש פרטי. איך הוא ניבא שאני אגיד את זה? כי הרי עינינו הרואות שגם המוסר האנושי הפשוט בדברים שחוש הצדק הטבעי הוא מסייע אותו עד כמה אצל הפרטים, יש לו על כל פנים איזה אחיזה בחיים. לא זכתה אנושיות בכללה עדיין שיהיה מוסכם בתור חובה מוסר ביחס למדיניות הציבורית, אפילו המפלגתית כולה. אדם פרטי צריך להיות מוסרי. יש חוק שמדינה צריכה להיות מוסרית? אין חוק כזה באף מדינה. היא לא חייבת להיות מוסרית. ובשביל כך, אנו יודעים שאותו היצר הרע שבאדם הפרטי, הרי הוא מתגבר בכפלי כפליים באדם המדיני הכללי, עד שכל מושגי הטוב והרע, הצדק והרשע, הרי הם נעשים אבודים לגמרי מתוך המהומה המדינית והקלחת הממלכתית הרותחת אשר קיים נגרש. חובתנו היא לא רק להיות אנשי קודש בתור אנשים פרטיים, כי אם גם ובייחוד להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש ולשאוף לסוד ממלכתי מקודש. אורות קופתמת גילל. נאה עד אין חקר הוא האידיאל של הקמת עם סגולה. ממלכת כהנים וגוי קדוש, ומתוך עם שקוע בעבדות איומה, אשר מרגליות פטריארכליות של גזע מוצאו מבריקות את חושקו, האבות. במרומים האלוקיים שוכן האידיאל בחביון סתר תרתו. עליון, מוצנע במרומים, בבני אדם בעלי יצרים טובים וגם רעים, בקיבוצים, נצרכים למחיה וכלכלה, לאחיזה בקרקע ולמשטרי ממשלה, החיים הקיבוציים צריכים להחליט את הכל. מראש הפסגה של תורי רוח ודיני נשמה רוממה עד שפל התחתית של פחותי נפש הנועדים להתעסקות השפילה של הצדדים הנמוכים של החיים. עם סגולה הוא כולל כולם. צדיקים, תלמידי חכמים עליונים והפרולטריון הפשוט שעושה שולחנות וכיסאות ומתקן את החשמל. כל זה עם. וכל העם הזה צריך להיות קדוש. ממלכת כהנים. ממלכת כהנים. כהני העולם וגוי קדוש. בשבילנו. ומה קרה? היינו ממלכת גוי קדוש? לא. אז מה קרה? חורבן בית ראשון. ואחר כך? זה קרה? לא. חורבן בית שני. אחרי 2000 שנות גלות, אמר ריבונו של עולם, עכשיו! גו! עכשיו, דברים בגו. גו, עכשיו אפשר להקים מדינה שהוא יסוד כיסא השם בעולם. לא שמתי להם לזה, הרי לא אמרנו שזה יהיה. מסוגלים, יכולים, אנחנו בנויים בשביל זה. בית ראשון, בית שני, לא היו בנויים בשביל זה. חבל על העבודה. אז מה שהם עשה? בונה עולמות, הוא מחריב, בונה, הוא מחריב, משתפר, משתפר. עכשיו אנחנו יכולים, זה כתוב בספר אורות, פעם, פעמיים, שלוש, מסוגלים, זה אפשרי. זה לא חלום והקיץ. רק צריך לומר שזה החלום, זה הרצון, זה מה שרוצים.
אידיאל עליון. אם כן, והייתם לי סגולה מכל העמים. כמובן, עוד לא יהיה הזמן ללמד את זה לכל העמים. קודם צריך ללמד לעצמנו, כמו הבחורצ'יק, שנכנס לרב ציודה אמר, אני רוצה לתקן את כל עם ישראל, לא רומם, כל עם ישראל. ככה תמיד אומר צעירצ'יק, במיוחד בכיתה י"ב. איך עושים את זה? איך מלמדים תורה עם ישראל? באותו זמן הוא שפך לעצמו מים בכוס. שפך, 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 אוברפלו, איך אומרים, השפה, המשיך, נשפך בצדדים. הבנת? הבין. אתה תתמלא, תתמלא, תתמלא תורה, עוד ועוד ועוד. זה ישפך בצדדים, באופן טבעי. זה הכל. אין טריקים, אין פטנטים. אותו דבר, עם ישראל כל כך יתמלא קדושה וטהרה, שזה יישפך לכל המין האנושי. זהו החזון, כך ולא פחות מזה, כך ולא אחרת. אשרינו שזכינו. עד כאן.